קוראים לו ברק, שהוא למשל מזועזע מהחלטה על... אבל באמת, זה נשמע איזוטרי, אתה לא חייב להכניס את זה. אני רוצה להכניס את זה עכשיו. כן. עכשיו זה התחלה של הכתבה כן. בגללך. אז המילה נעילון, נעילון, קודם כל מילה לועזית, כן? גזרו כבר שורש ויש בו ארבע אותיות. אחת האותיות זאת יוד. מבחינתו, לשים שווה ביוד אחרי חיריק זה לא עברית. זו רונית. כשאת שומעת אנשים בהייטק מדברים. אני לא שומעת. אם אני אשמע, אני אתעלף. הם מתכתבים בעברית. זה... אני יכול לספר לכם מה התפקיד שלה, אבל האמת היא שמפעם בי חשש שמה אתאה. אני ראשת המזכירות המדעית של האקדמיה ללשון העברית, או אם אתה רוצה, של האקדמיה ללשון העברית. קורה לך משהו שאת שומעת, נגיד אותי אומר שלושה בנות? כן, כואב לי באוזן. שלוש בנים. אם תגיד את זה, אם תגיד את זה פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית אני כבר לא עומדת בזה, אני מודה. מה תגידי לי? בדרך כלל בכתבות שאתם רואים בטלוויזיה יש גיבור או גיבורה. בסיפור שלנו, הגיבורה היא קצת פחות אנושית, אבל בכל זאת עוברת תהליך. סבלנות. איתנו באולפן, אבשלום קור. היא כמעט נעלמה מהעולם, אבל הצליחה לשרוד ולצמוח. היא די מבוגרת. 3,000 שנה. יש לה חוקים מאוד ברורים. משקל מפעלה, אנחנו משייכים אותו למקומות כמו מכבסה, מתפרה. והיא יכולה לעתים לעורר הרבה אמוציות. סליחה. רגשות. דיסקוקי, למה הם לא קוראו לזה בעברית? כנראה שכבר הבנתם במי מדובר, אבל כשעוסקים בשפה העברית, אנחנו מנסים להבין לא רק את ההתפתחות שהיא עוברת, אלא גם איך מנגישים לנו אותה. הנה עוד מילה מורכבת, זרקור, זרק אור. היום הדרך של המילים עלינו עוברת אפילו בטיק טוק. מילים שחשבתן שהן שגיאות, אבל הן לא. הקריב את הכיסא לשולחן. כן, כן, אתם שומעים, נכון. אפשר לקרב את הכיסא לשולחן, וגם להקריב אותו. אבל עוד לפני שנגיע לטיק טוק, אנחנו רוצים לחזור אחור. באופן מילולי, פינתו של הדוקטור אבשלום קור. בן כפרה, זה הפינה עכשיו ליום שני. הפלג והשלף, מילים מעולם החקלאות שטהר לב בנעוריו בקיבוץ יגור. הפינה הזאת באופן מילולי שודרה בפעם הראשונה בגלי צהל כבר בשנות ה-70. אבשלום, תגיד, למה נועדה הפינה שלך באופן מילולי? להעשיר את העברית, לחבב אותה. הייתה תקופה שהגישה הייתה, אל תגיד 3 שקל למור 3 שקלים. ועכשיו משפחת סימפסון. היה צריך לומר סימפסון, בלי האות פי, כי זה גלגול של השם העברי, שימשון. הגישה היום היא להעשיר... לבאר מילים, להתוודע לתוכן של שירים שאנחנו שרים בלי להבין אותם, להאהיב את העברית, לחבב אותה למאזינים. במקביל לתהליך ששמענו ברדיו, גם בטלוויזיה הלימודית והחינוכית, ניסו ללמד אותנו מילים חדשות ואיך נכון להגות אותן. רכבל, שהוא צירוף מילים בעזרת 2 אותיות משותפות, גם כף, גם בית. רכבת ועוד כבל. ס. ב. ס. בא. סבא. סבא. אני נקרא על שם 2 סבים שגרמנים רצחו אותם, אברהם ושלום. כך בנו את שמי אבשלום. ואם אני זכיתי לחיות בדור שזכינו לחזור לארץ, אז צריך לשמור על מה שהחזיר אותנו לארץ. מה שהחזיר אותנו לארץ זה העברית, שחזרנו לדבר בה. התכתבו בין הקהילות, כתבו ספרים בעברית, אבל כשאדם אמר לאשתו בלילה, אני אוהב אותך, בכל מקום הוא אמר את זה בשפת ארץ מגוריהם. כשהתחילו להגיד את זה בעברית, בכל הגלויות, רק אז התחלנו לחזור לארצנו. עוד מעט נדבר על הדרכים החדשות שבהן מנגישים לנו עברית היום, אבל חשוב גם לדבר על השפה עצמה שמשתנה. חשבתם פעם איך מילים חדשות מאושרות באקדמיה? כדי להבין את זה, קיבלנו הצצה נדירה למה שקורה בדיונים הסוערים אחרי שהדלתות נסגרות. היום אנחנו רוצים לדון בשמות משפחות החיפושיות, סוגים מובילים ותת משפחות. אולי לייבלי יקריא, כי לייבלי הוא מומחה החיפושיות. בטח.
רצניתיים עם הסוג המוביל רצנית, גדיתיים, משפחה קרובה לרצניתיים. מי הצליח להגיד את המילה הזאת? לא, זאת לא המילה שהתקבלה. אני אגלה לכם סוד. אני נבעל מכל מיני חרקים. חיפושים. תראה לנו את הרשימה הרגע, סיריל. מותר אבל לשדר בטלוויזיה את השמות לפני שהם אושרו? חיפושתה, שחייניתיים, טבלנית, דגרניתיים, קבצניתיים, חוש... זה לא נגמר. לא. אז אנחנו ראינו אותם כתת משפחה, וצביקה טוען שהם משפחה. בחדר הזה מתקבלות ההחלטות על אין ספור מילים. לעתים זה לוקח גם שנים של עבודה, ומצריך אישורים לפני ואישורים אחר כך של המליאה. בכל פעם מדובר בתחום אחר, והמומחים מגיעים בהתנדבות מלאה. אבל למה בכלל צריך שם לכל מין של חיפושית? אי אפשר לאהוב משהו שקוראים לו זה, או במקרה יותר גרוע שקוראים לו ג'וק, או מקק, או איכס. יש בישראל משהו כמו 6,000 מינים של חיפושיות, אי אפשר שלכולם יקראו זה. אפשר לכנות את הישיבה הזאת קבינט החיפושיות. סוגיות הרות גורל על קמץ ופתח מונחות על השולחן, לא תמיד קל להכריע. יושב הראש הקודם, לפחות פעמיים, אמר, אני מתפטר אם אתם לא מקבלים את דעתי. אגסיתיים הוא שם יפהפה. תודה. זה שם שאני הצעתי, ועל השם הזה נראה לי שקיימנו שתי ישיבות, וזה היה אחד המקרים שיוסי רצה לצאת. יש לא מעט שמות שאנחנו דנים בהם באמת זמן ארוך. כי הוויכוחים כל כך עזים? כי הוויכוחים כל כך עזים. זה בנשמתנו, אנחנו רואים בזה חשיבות גדולה. אנחנו החיינו את העברית בכך שחזרנו לעברית של התנ"ך. בימי התנ"ך בעיקר יש שמש וירח, בימי המשנה יש בעיקר חמה ולבנה. אילו דיברנו בשפה של התקופה השנייה, שפת המשנה, היינו אומרים שהאסטרונאוטים טסו ללבנה. עברית הייתה קיימת רק שהיא בעיקר שימשה בכתב ובהקשרים מאוד מאוד מצומצמים של לימוד. כשבן יהודה הגיע לארץ, התחיל תהליך תחיית העברית. עשינו הנפלאה. התהליך הזה שדורות הקודמים, שנולדו לתוך שפה אחרת, והפכו את העברית לשפה היומיומית שלהם, פתאום מתחיל לדבר בשפה, בעברית, כשהיא לא, היא לא הייתה שם, בשביל לקנות במכולת, ללכת לגן הילדים, לנהל מדינה. למה אי אפשר פשוט להגיד הייטק? למה אי אפשר פשוט להגיד סמארטפון וצריך להגיד טלפון חכם? או גם צריך... טלפון זאת גם מילה לא עזית, כן. על הדרך. אם דוברי עברית יעדיפו את האנגלית בכל ההקשרים התרבותיים, המדעיים, החברתיים, הגבוהים, העברית תאבד את המעמד שלה כשפת תרבות. היא תהיה רק שפת דיבור. למה היא אולי פשוט משתנה ומתעדכנת וסופחת לתוכה? עוד. הכל... עניין של פרופורציה. הנה אמרתי מילה לועזית, ועדיין... והקירות עדיין עומדים. והקירות עומדים. דיסק-און-קי, זה המצאה שלנו. למה קוראים לזה דיסק-און-קי? ולא יחסן. ישראלי, יהודי, איש משלנו, המציא את ווייז. איש משלנו, המציא את דיסק-און-קי. למה הם לא קוראו לזה בעברית? כי רוצים למכור ביפן, את זה לעולם הגדול. ביפן קוראים לכל ביפנית. ואנחנו צריכים להיות בכבוד אל השפה שלנו, כמו שיפני מתייחס על השפה שלו. כששפה משתנה, מישהו צריך לספר על זה לציבור. כאן נכנסים לתמונה אנשים כמו הדוקטור אבשלום קור. זה הפועל המבטא את קולה של הכבשה. או האקדמיה ללשון עברית. וכשהחיים של כולנו מתנהלים בין היתר ברשתות החברתיות, גם תיווך העברית מגיע לשם. ספרת אבה. או, הן המקום על יושביו. רחבה המרשתת, אך צרה לשנינו. אם את חפצה לראות... ירי. זה יסתיים בדמעות. מזל שהצטיידתי במלמלית. מה השם העברי לקרפול? צוותאית. כשאת מעלה סרטון, את ודאי מוסיפה השטג. התכוונת תג הקבצה. איך אומרים בעברית? ג'אנק פוד. זלולת. מה לגבי המנגן בחצוצרה? האם מחצר, מחצצר, או שם המחצרץ? גם. גם. וגם.
דורין, כמה פעמים הקלטת את סרטון מחדש? כי הייתה רבע טעות. נכון. איפה הטעויות שלך בדרך כלל? היי, הידיעה, אם זה היי או הא. יש הסתפר להיות את השימוש, לא? השתפרתי מאוד. וכל פעם על כל טעות מה, שמים אותך במרתף, איך זה עובד? נועלים אותי לתקופה, משחררים ש... סתם. ואולי זו הסיבה שנאלצתי להבטיח לאקדמיה שנבהיר בכתבה דורין היא לא לשונאית. נכון. מה היא כן? שחקנית, קומיקאית וגם פרזנטורית, כלומר יצגנית של האקדמיה. יחד עם הצוות, הם בונים סרטונים שנועדו להעשיר את העברית שלנו. דורין, הרפי. נחטא את האצבעות בחוהל ונעבור למריחת שכבת הבסיס של התקריש. של מה? הג'ל. אגב, מכשיר הייבוש כולל מנורת לד, ובעברית דיודה פולטת אור. למה צריך כמה חבר'ה צעירים שיעשו צחוקים בטיקטוק ובאינסטגרם ובפייסבוק? שנים עובדים על כתיבת מילונים ועל חידוש השפה, וצריך לספר לאנשים מה עשות ומה קרה. הייתי לא מזמן בהרצאה בפני החוג ללשון אוניברסיטת תל אביב. מספרת לי שם המנחה של התוכנית שמספר הסטודנטים שנרשמו לחוג ללשון שנחשפו לראשונה לאהבה שלהם ללשון עברית בגלל שדפקו לסטורי באינסטגרם, יש כמה וכמה סטודנטים שמשם זה התחיל. ערב ראש השנה תשפ"ד קרב ובא, ובמקום להתווכח שוב עם הדוד על מתי אמצא עבודה אמיתית, קבלו מחיאות כפיים סוערות, הזה של הזה, גרסת ערב החג. קבלו במחיאות כפיים. סבבה. הזה של הדבש, דבשית. המקל הזה של הדבש, דבשון. זה לא קצת מקטין לפעמים את האקדמיה? אני חושבת שיש לא מעט אנשים שיודעים לשון ויודעים איך לדבר רק לפי מה שהם למדו בבתי ספר. רובנו לא זוכרים כלום, בוא נגיד את האמת. זאת אומרת, אם אני מקבלת הודעות ממורות ללשון שאומרות לי, אני מקרינה את הסרטונים שלך בשיעורים, תודה, בזכותך הם הבינו מה זה משה וחלב, או נגיד וו החיבור. אז לדעתי זאת הדרך הכי נכונה ללמוד משהו בלי שדוחפים לך משהו. המגש הזה עם הכיבוד, מכבדת. הכלי הזה של הכיבוד, מכבדת. תודה. זה לא רק לימוד, זה בעצם ההשערה, זה הרחבה של המנעד. כי שוב, בן אדם יכול לחיות בלי שהוא יודע מה זה גומץ. אתה יודע, בית השכי של הברך, או בלי לדעת מה זה שלוגית. זה לא, אתה יודע, אפשר לחיות חיים טובים בלי לדעת. מה זה שלוגית? זה השלולית שנוצרת אחרי שהשלג מפשיר. אבל זה נורא כיף לדעת, כאילו למדת משהו חדש. זה פשוט מוסיף עוד, זה מעשיר לך את החיים. ובחזרה לגיבורה של הסיפור הזה, השפה העברית. יש מתח בלתי נגמר בין הרצון שהעברית תהיה תמיד נכונה ותקינה, לבין הרצון להנגיש אותה לכולם. ואולי המתח הזה הוא מה שמאפשר לגיבורה שלנו להמשיך להתפתח ולצמוח. גם אם זה מזיז את הגבינה שלנו לפעמים. כשהאקדמיה העזה להגיד שהמילה גרב היא תהיה גם זכר וגם נקבה. אקדמיה. היו מחאות בחוץ. כמעט. איך תסביר את זה? שרפו פה את החלונות? לא צריך להגזים. צהריים. ואז המילה צהריים. בלי בושה. זנחתם את האתיקה. איזה תגובות רגשיות עזות על חורבן השפה העברית. למה באקדמיה ללשון עברית יש מילה בלעז? המילה אקדמיה היא מילה לא עברית. אין לי אלא להסכים איתך. אז בוא נשנה. אנחנו כבר מותג.